אומר רש"י, רש"י המפורסם והידוע, וישמע איתו מה שמועה שמר בה, שעד ים סוף ומלחמת עמלק. דיברנו על זה בשנים שעברו, כמה פירושים על מה שרש"י אומר. מה שמועה שמר בה, כעד ים סוף ומלחמת עמלק. התורה אומרת, וישמע איתו, כל אשר עשה אביו למשה בישראל עמו. בכלל זה גם כעד ים סוף ומלחמת עמלק. זה דבר אחד. דבר שני שצריך להבין, בשלב קריאת ים סוף, אני מבין, יש פה נס גדול, אז יתרו שמע ובא בגלל קריאת ים סוף. אבל מלחמת עמלק, לא כתוב שהוא שמע את הניצחון שעם ישראל ניצח את עמלק, כתוב מלחמת עמלק. אז בפשטות, הוא שמע שהיה מלחמה בין עם ישראל לעמלק, ובשביל זה, זה משהו הזיז אותו, ואז הוא אמר, אני צריך לבוא. מה הביא אותו לתורה? אז דיברנו בשנים שעברו, אבל נראה השנה בעזרת השם, החתם סופר אומר פירוש מעניין. אני קצת מוסיף עליו, אבל התוכן זה החתם סופר. הוא אומר, יתרו היה בקהיר, יתרו ישב בקבינט ביחד עם פרעה, ביחד עם איוב ובלעם, והוא ידע טוב מאוד מה הלך שם במה שהם אומרים, סגרו בארבע עיניים. כשהם דיברו וחשבו, הוא ידע טוב מאוד מה הולך שם. ויתרו, רש"י מביא בהמשך, ויחד יתרו על כל התורה, עתה ידעתי כי גדול אדוני מכל האלוהים כי בדבר אשר זדו עליהם. אז רש"י מביא, במים דימו לאבדם והם נאבדו במים, אשר זדו אשר הרשיעו, בקדרה שבישלו בה נתבשלו. יתרו ידע, כשהם היו בעצה הזאת שלו הנתחכמה לו, אז הם אמרו בהתחלה, בוא נדון אותם באש. בלעם אמר לפרעה, אל תדון אותם באש. כי באש, הקדוש ברוך הוא כבר הציל את אברהם, אבא שלהם, כבשן האש, אז הוא הכוח שלו גדול. נגד האש הוא יכול. לא תצליח עליהם באש. אמר לו, טוב, אולי בחרב, פן בחרב יצא לקראתך. אמר לו, הבן שלו, יצחק, גם כן כמעט שחט אותו במאכלת, בסופו של דבר, ניצל. אז גם עם חרב לא תצליח עליהם. אבל במים זה תצליח. במים אין תקדים שפעם היה להם איזה משהו במים והם ניצלו ממנו. וגם במים הקדוש ברוך הוא היה נשבע שהוא לא יביא מבול לעולם. אז לך, במים אתה תצליח. ואז ויאמר פרעה כל לבן הילוד היום תשליחו. זה היה מטבחון שמה וזה מה שהם, זה מה שהם עשו. עכשיו בואו תראו שהקדוש ברוך הוא שילם להם מידה כנגד מידה. לא רק על מה שהם הטביעו את עם ישראל בנילוס, גם על מה שהם חשבו לאבד אותם באש ובחרב. כי בעלידה של פסח אנחנו אומרים, וביד חזקה אנחנו אומרים, דם ואש ותמרות עשן. זאת אומרת שכשהיו במצרים מכות, לא היה להם רק את מה שהם נטבעו בים סוף, היה להם גם דם ואש, דם זה ותמרות עשן, היה להם גם חרב שהם נהרגו, זה כנגד המאכלת מה שהם לא רצו, וגם אש, מה שהם רצו לאבד, אבל אמרו לא, לא כדאי, כי הקדוש ברוך הוא, האלוקים שלהם עלו להציל אותם. והכל מידה כנגד מידה, למה? כי הגמרא בקידושין אומרת, בדף ל"ט, שאצל אומות העולם, אז הקדוש ברוך הוא מצרף מחשבה למעשה. במחשבה רעה, הקדוש ברוך הוא מצרף להם מחשבה למעשה. אצל היהודים, הקדוש ברוך הוא לא מצרף מחשבה למעשה. הוא יכול לחשוב מיליון דברים, מה שהוא ילך ויתחמן את השני, ויגנוב לו, ויעשה לו. רק עבודה זרה הקדוש ברוך הוא מצרף מחשבה למעשה. למען תפוס את בית ישראל בליבם. מחשבה של כפירה, השם ישמור, זה הקדוש ברוך הוא מחשיב את זה. אבל בשאר דברים, עבירות, יחשוב לחלל שבת, זה הקדוש ברוך הוא לא מצרף מחשבה למעשה. אצל הגויים הוא מצרף מחשבה למעשה. אז בחרב היה צריך לטפל בהם, באש היה צריך לטפל בהם, ובמים היה צריך לטפל בהם. מי ידע באמת מבפנים שהם תכננו להטביע אותם, שתכננו לחסל אותם באש, שהם תכננו לחסל אותם אחר, זה רק יתרו ידע מזה. ויתרו ראה את הכל, איך הכל יסתדר עכשיו כמו פאזל, והוא רואה, הנה דם, אש, תמרות עשן, מים, בדבר אשר זדו, מידה כנגד מידה. אז יתרו אמר, אני רואה, אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים. אז אם הקדוש ברוך הוא משלם מידה כנגד מידה, אז אני, שאני הייתי במטבחון שמה, ואני חשבתי באותה עצה, הייתי בעצה רעה, אז אני צריך לעשות עכשיו גם כן משהו כנגד,
ולכפר על מה שאז חשבתי לעשות עצה רעה, אני צריך עכשיו לבוא לתת לעם ישראל איזה עצה טובה. אבל בלעם רשע. אבל יתרו היה שם ויתרו אמר, טוב, אני צריך לכפר עכשיו כנגד העצה הרעה, אני צריך לבוא לתת עצה טובה. אבל יתרו היה רחוק מעם ישראל. מה, אני אבוא עד המדבר אשר מוכנה שבר האלוהים? אז הוא אמר, טוב, במידה ומשה יזדמן שהוא יבוא לפה לציפורה או לבנים שלו, או שאני אצא לי להיות שם באזור, אז אני אעץ לו. אבל לבוא מהמקום שלי עד המדבר, זה הוא לא חשב לעשות. אבל כשהוא ראה את מלחמת עמלק, אז הוא אמר, אם עמלק, הוא בכלל לא היה קרוב למצרים. עמלק הלך, 2,000 פרסה הלך בשביל להילחם עם עם ישראל. אז הוא אמר, אם הרשע הזה, בשביל דבר רשעות, הוא עושה מרחק כל כך גדול רק בשביל לבוא להילחם עם עם ישראל, אז מידה טובה שאני צריך לבוא לייעץ לעם ישראל איזה משהו בשביל לכפר על העצה הרעה שאז הייתי, אז אני צריך על אחד כמה וכמה. אז הוא אמר, שמעתי קריאת ים סוף. טוב, אז אני צריך לייעץ להם עצה טובה, אבל זה אני אשאר במקום שלי. אבל אמר, לא, תראה מלחמת עמלק, תראה מה עמלק בשביל משהו רע, מוכן לצאת מהמקום שלו, לעזוב את כל הבית, כל הזה בשביל לבוא להילחם עם עם ישראל. אז אני, שאני צריך לשלם להם עצה טובה, לא כל שכן שאני צריך לבוא, לכן עזב את המקום שלו ובא אל המדבר אשר מכונה שם הר האלוהים. ככה מבאר החתם סופר. יש פירוש נוסף, שהרבה הולכים בכיוון שלו, הרבה, גם מגדולי החסידות, הדברי יחזקאל בשיני והבני יששכר הייתי שמביא את זה, הרבה, וכן גם גדולי הפרשנים מביאים את זה, גם גדולי בעלי המוסר, אבל ללופיאן הלך בשיטה הזאת. מה שיתרו שמע קריאת ים סוף במלחמת עמלק, מה שרשי אומר, שיתרו שמע קריאת ים סוף במלחמת עמלק, יתרו שמע קריאת ים סוף. לא רק יתרו שמע קריאת ים סוף, כולם שמעו קריאת ים סוף. שמעו עמי מרגזון, חיל אחז יושבי פנשת. רחב, אחרי 40 שנה, היא עוד זכרה, שמענו את אשר הוביש השם את מי ים סוף, וגם נמוגו יושבי הארץ מפניכם. אז כולם שמעו על קריאת ים סוף, כולם שמעו. אבל יתרו ראה שעם כל הקריאת ים סוף הזאת, תראה מה שבא שבסופו של דבר, מגיע לידו עמלק ונלחם עם עם ישראל, ומוכן לצלד את הקדרה, להילחם איתם, אז יתרו הבין, תדע לך, אם אתה לא בא ומחמם את המנוע שלך כל הזמן, תבוא, תהיה פה ליד איזה תחנת דלק שכל הזמן תתדלק את המנוע באמונה, בביטחון בהשם, אז אתה תתקרר, תראה, גם עמלק שמע את קריאת ים סוף, וזה לא יזיז לו, איך זה? כי הוא לא בא. אז אני צריך לבוא. ככה, זה הכיוון שהולכים גדולי המפרשים. אבל תראו עוד דבר. הגמרא אומרת בזמחים, בדף קט"ז, הגמרא מביאה מחלוקת. מתי יתרו הגיע? אם יתרו בא לפני מתן תורה או שיתרו בא אחרי מתן תורה? הגמרא אומרת, רבי אלעזר המודעי אומר, מתן תורה שמע הוא בא. הוא שמע מתן תורה. שכשניתנה התורה לישראל היה קולו הולך מסוף העולם ועד סופו. בזמן מתן תורה, כל העולם ידע שיש עכשיו מעמד הר סיני. וכל מלכי עובדי כוכבים, אחזתן רעדה. אחזתן רעדה בהיכליהן. ואמרו שירה, שנאמר ובהיכלו כולו אומר כבוד. התקבצו כולם אצל בלעם הרשע. שמעו דבר מעניין. באו כולם אצל בלעם, ואמרו לו, מה כל ההמון אשר שמענו? שמא מבול בא לעולם? מה, אולי יש מבול? אמר להם, השם למבול ישב, וישב השם מלך לעולם. מה, כבר נשבע הקדוש ברוך הוא שאינו מביא מבול לעולם. אמרו לו, מבול של מים אינו מביא, אבל מבול של אש מביא, שנאמר כי הנה באש השם נשפט, מה זה כל הרעש הזה? אמר להם, כבר נשבע שאינו משחית כל בשר. אמרו לו, טוב, אז מה כל ההמון הזה ששמענו? אמר להם, חמדה טובה יש לו בבית גנזר, שהייתה גנוזה אצלו תתקעת דורות קודם שנברא העולם, הוא ביקש לתנה לבניו, שנאמר, השם עוז לעמו ייתן. מיד, פתחו כולם ואמרו, השם יברך את עמו בשלום. כולם שמעו שיש מתן תורה. כל מלכי אומות העולם. אבל מלכי אומות העולם, מה הפריע להם? כשהם התקבצו ובאו לבלעם, אמרו לו, מה, יש מבול? מבול של מים? מבול של אש? זה מה שמעניין אותם. יש רעידת אדמה? לא. אין רעידת אדמה? טוב. השם יברך את עמו בשלום, תן לנו מנוחה, כל טוב שלום. אבל יתרו, הוא שמע משהו עמוק יותר. לא, זה לא שיש פה מבול. יש פה חמדה גנוזה שהקדוש ברוך הוא נותן לעם ישראל. למה להם הוא ייתן ולי לא? גם אני רוצה לבוא. יתרו בא. ובלעם, כשהוא התנבא בפרשת בלק את הנבואות שלו,
וירא את הקני שוכב לשבטיו, ואז הוא אמר, אתן מושביך ושים בסלע קניך. אומר רש"י שם, הסתכל על יתרו, אמר לו, אתה ישבת איתי בקואליציה אצל פרעה, היינו יחד בעצה של אבא נתחכמה לו, איך זה פתאום אתה התעלית לגדולה כזאת, אבא נתחכמה לו, הנתחמולוג, כשאתה שמעת שמקבלים את התורה, מה עשית? אמרת להם, אל תדאגו, אין רעידת אדמה, זה הכל בסדר, השם עוד לעמו ייתן, השם ירחת עמו בשלום. הוא עזב את הבית שלו, עזב את המשפחה שלו, עזב את כולם, בא בשביל לקבל את התורה. מי שבא לקבל את התורה, אמר לו בלעם, אתן מושביך ושים בסלע קניך. ראה, ככה רש"י מביא שם בשם מדרש אגדה, אמר לו, איך אתה תקוע חזק, אתה לא מתנדנד, וגם אם אתה תלך לגלות, בסופו של דבר אתה עתיד לשוב, לא יהיה כמו האומות שנכחדו והלכו. זה מי שבסופו של דבר שמע ובא. יש אדם שומע, ולא, זה לא מזיז לו, זה לא מדבר אליו. זה לא... איך פעם סיפרתי לכם, היה יהודי ברוסיה, עלה ישעלה לרכבת, נסע ברכבת. באחת התחנות עלו שני גויים רוסים, ישבו מולו, ואחד מהם רצה לשים את הרגל שלו על הכיסא ממול. והיהודי יושב שם, אז הוא אומר לו, ליהודי, זוז משם, תן לי לשים את הרגל. הוא אומר לו, למה, מה קרה שאני זוז? זוז אתה, או שתשים את הרגל על הרצפה, למה אתה רוצה לשים על הספסל? הוא אומר לו, זוז, אני רוצה לשים את הרגל. מה פתאום שאני אזוז? ויש שם כאלה חלונות שאפשר לזרוק משם הפרה. חלונות גדולים ברכבת. אז הגוי אומר לו, ליהודי, אם אתה לא זז, את המזוודה שלך אני מעיף דרך החלון. הוא לא ענה לו, המשיך לשבת. והיהודי, הגוי מתעצבן, ראה שהוא לא זז, פתח את החלון, זרק את המזוודה, הוא רואה שהיהודי ממשיך לשבת, רגוע, אומר לו, מה? זה לא מזיז לך? אומר לו, לא, זה לא מזוודה שלי. אומר לו, זה ההבדל שיש בין אדם שמרגיש מה המזוודה שלו. אומות העולם הרגישו, זה לא המזוודה שלנו. התורה זה לא מזוודה שלי. מה שלי? הארמון שלי, הבית שלי. אז אם עלול להיות מבול, אז באמת יזרקו לי את המזוודה, אז אני, מה פתאום, אני באמת חייב פה לעשות משהו. אבל תורה זה לא המזוודה שלי, יתרו הבין, התורה זה המזוודה שלי. אם אני לא אקבל את התורה, אז המזוודה שלי הולכת לאיבוד. השאלה היא איפה הבן אדם שם את ה... איפה המזוודה, מה שייך לו? היה, אחד מגדולי החסידות היה השרף, רבי אורי מסטרליסק. השרף, היו קוראים לו השרף, שהוא היה מתפלל, התפילה שלו הייתה כמו אחד השרפים. מלאך השם צבאות הוא היה. פעם, התארח בבית המדרש אצלו איזה יהודי יקר, יהודי גרמני, היקים הם כאלה שקטים, רגועים, לא כאלה מסודרים, אבל שקטים מאוד רגועים, קרים. אחרי שלושה ימים שהיקה התארח אצל הרבה, אז הרבנית שואלת את היהודי הזה, נו, איך אתה פה, נהנה פה או לא? אמר לרבנית, הכל בסדר. רק אני לא מבין, למה הרבה קופץ באמצע התפילה? מה יש לו? אז היא אמרה לו, הלב שלו בוער. אז הוא צועק. אז הוא אמר לה, רבנית, גם אני הלב שלי בוער. אני לא צועק. היא אמרה לו, לא, אם אתה לא צועק, הלב שלך לא בוער. אומרת לו, לא. הוא אומר לה, לא, רבנית, הלב שלי בוער ואני לא צועק. היא אומרת לו, אם הלב לא בוער, אם הלב בוער, צועקים. אם אתה לא צועק, הלב לא בוער. והם מתווכחים, הלב בוער, הלב לא בוער. לא, זה ויכוח שלא ייגמר. אז ראה אותו, יום שישי לפני כניסת שבת, הוא הלך ליריד בשביל לקנות כסף, בשביל לקנות סחורה, אז הוא לקח את כל הארנק שלו, בא לרבנית, אמר לרבנית, שמרי לי את הארנק. מיד אחרי ההבדלה, בא אליה הרבנית, תביא לי את הכסף. היא אומרת לו, איזה כסף? רבנית, יום שישי לפני כניסת שבת, נתתי לך את הכסף. איזה כסף? רבנית, נו, זה הכסף שלי של היריד. אדוני, אתה אולי דבר, איזה, אתה בטוח שנתת לי? רבנית, אל תעשי לי קונטים עכשיו, אני נתתי. רגע, אדוני, למה אתה צועק? למה אני צועק? הלב שלי בוער. הלב שלך בוער, אתה צועק? קח את הכסף. רק השאלה, במה הלב בוער? אם הלב בוער בתפילה, או שהלב בוער בכסף? הוא הרבה, הלב שלו בוער בתפילה, בשביל זה הוא ככה. אתה הלב שלך בוער בדברים אחרים. הנה, אתה רואה, הלב שלך בוער במשהו אחר, הוא צעק שם. יתרו הלב שלו בער גם כן, היה לו מזוודה שקשורה אליו, זה יתרו שמע ובא, זה החוכמה וזה הגדלות לדעת לבוא. היה איזה יהודי שלפני כמה שנים, 5 שנים בערך, תמיד הוא דיבר איתי, אמר לי, אני רוצה לבוא לשיעור, אני רוצה לבוא לשיעור.
אבל אמרו, ברוך הבא, תבוא. הייתי לא מהמושב. אז הוא אמר לי, אני עוד כמה ימים, אני אסיים את העניין הזה, יום חמישי, בלי נדר, תראה, אני בא. ולא, לא, ברוך הבא. פגשתי את... יום חמישי כמובן לא בא, כידוע. הוא לא אמר איזה. לא בא, יום חמישי הקרוב. הוא אמר לי, יום חמישי הזה אני בא. זה היה ביום ראשון. הוא אומר, יום חמישי הזה אני בא. למה לא תבוא מחר? למה לא תבוא מחרותיי? יום ראשון פגשתי אותו אחרי זה, וואה, כבוד הרב, אל תשאל, מה קרה לי, מה זה? אם אתה לא שומע ובא, מחר ילחם בעמלק, תדע לך. העמלק, אמרנו, זה ראשי תיבות. עוד לא, עוד מעט. מם זה מחר, למד, לא עכשיו, וקוף, קשה לי. זה עמלק. אתה צריך לעשות עמלק אחר. עין, עכשיו. מם, מיד. למד, לאלתר. לבוא, מיד. קוף, קל. קדימה. מיד אבל לרוב. לא לדעת שזו המזוודה האמיתית שלנו. המזוודה האמיתית זה התורה, זה האמונה, זה עירת שמיים. זה המזוודה האמיתית. כך הדברים עוברים, עוברים, עוברים. פתאום בלנה מסתכל, טק, עבר, איך? בלעם מסתכל, אומר ליתרו, איך? היית איתי אצל פרעה, אבל התחכמה לו. הייתי. וגם עשיתי בינתיים, עשיתי דברים שאתה לא עשית. אני באתי, אתה אמרת, השם מברך את עמו בשלום, קדיש על ישראל, והלכת לישון. זה אתה עשית, אני לא עשיתי ככה. זה הגדלות, אני סיפרתי לכם פעם שהחפץ חיים התארח באיזה כפר. כשהוא דיבר עם בעל הבית שם, ראה איזה אחד שיש לו מקונת, אז הוא אומר לו, רבי, נו, מה אם לקבוע עיתים לתורה? צריך ללמוד, צריך לקבוע עיתים לתורה, שעה ביום. אמר לו, רבי, אני צריך להתעסק רק למצוא איזה זבן פה למקולת, ובעזרת השם אני אקבע עיתים לתורה. אז הוא אמר לו, רק תיזהר שזה לא יהיה בגדר של אל תאמר לי כשיפנה שני שמה לא תיפנה. עברו 25 שנה, בן אדם כבר הכפיל ושילש את המקולת, כבר עשה לו שם מפעל ולא יודע מה, והחפץ חיים הזדמן לאותה עיירה עוד הפעם. וכשהוא הגיע, אז הוא נפגש עם אותו יהודי, כבר היה עם זקן לבן, אומר לנו, מה העניינים, אתה באמת, זה אומר לו, רבי, אני צריך למצוא עכשיו מנהל המפעל, אני רק אמצא ובאמת אני... אתה רואה מה זה? זה כבר תירוץ שאמרת לי לפני 25 שנה. אדוני, אם אתה לא תתפוס את זה עכשיו, אז זה יברח. עכשיו, עכשיו, זה הזמן. מה שמועה שמע ובא. כולם שמעו, אבל לא באו. אדם צריך לשמוע ולבוא, אדם צריך ליישם את הדברים, החלטות בשטח, זה מה שצריך להיות. טוב? כתוב שמשה מספר לו, ויספר משה לחותנו את כל אשר עשה השם לפרעה על מצרים, על עודות ישראל, את כל התלאה אשר מצאתם בדרך ויצילם השם. אז משה מספר לו את כל הצרות והאיסורים. מה משה צריך לספר לו את כל התלאה אשר מצאתם בדרך? יתרו עכשיו רוצה להתגייר, זה מה שמעניין אותו עכשיו, את כל הצרות והאיסורים. ויצילם השם, תכלס, עכשיו אתם פה, בכבודו של העולם, לפי מנדעם הר אחד אחרי מתן תורה, לפי מנדעם הר אחד לפני, אבל לא משנה, הים נקרא, המצרים מתו, תכלס. מה משה צריך לספר לו את כל התלאה אשר מצאתם בדרך? אז יש אומרים שכיוון שכשגר בא גוי בא להתגייר, אז בהתחלה מספרים לו, אומרים לו, תראה, זה לא כל כך פשוט, יש 613 מצוות, שלא יחשוב שזה קל ואחר כך יתחרט, ירים ידיים, לא, לא, מתחילים קצת, שלא יתלהב. אם בכל זאת הוא רוצה, אז טוב, תקבל אותו. לכן, ויספר משה לחותנו את כל התלאה אשר מצאתם בדרך. תראה, זה לא קל. זה הפירוש אחד. הפירוש שני, וזה קשור בזה הרבה אמת, יתרו בא למשה ואומר לו, תראה, אני האמת, שמעתי את כל קריעת ים סוף, שמעתי את הניסים הנפלאות, אבל מה אומר לך? קשה לי להתגייר, אתה יודע למה? תראה, כל פעם שאני עושה משהו טוב, נתקעתי באיזה שיבר סגור. אני הייתי עם היועצים של פרעה, אבל התחכמה לו. אם אני הייתי ביחד עם בלעם בעצה הזאת בפרעה, הייתי מקבל קידום במשכורת, קידום במעמד, יועץ של פרעה, הייתי למעלה, ברום המעלה. לא רציתי לייעץ כזאת יעצה, תראה מה איבדתי. איבדתי את כל המשרה שלי, משרה עם פנסיה, שמנסיה, לא יודע מה, אבל משכורת של יועץ של פרעה, בקבינט הביטחוני של פרעה, איבדתי הכל, עזבתי. זה מה שמגיע למי שעושה משהו טוב? טוב, הגעתי למדיין, גם שמה, התקדמתי, הייתי כומר לעבודה זרה, כולם היו באים, נחקים לו את היד, הבבא של העבודה זרה שלהם,
ביום בהיר, כשהכרתי את, שכל העבודה זרה זה שקר הזה, כפרתי בכל העבודות זרות שיש, ומה קיבלתי? איזו סתירה מצלצלת. כולם נידו אותי. הבנות שלי הולכות לשאוב מים, לראות את הצון, זרקו אותם לתוך הבאר, ככה כתוב, וגם דלו דלה לנו. משה, האיש מצרי, דלה אותנו מהבאר. אז אומר לו, יתרו, כל פעם שאני בא לעשות משהו טוב, אני אקבל איזו סתירה מצלצלת. מה שאני עושה, תגיד לי, זה... אמר לו משה, ויספר משה לחותנו את כל התלאה אשר מצאתם בדרך. תדע לך, השם צדיק יבחן, ורשע ואוהב חמאס, שנאה נפשו. הקדוש ברוך הוא מעמיד אותך, הצדיק, במבחן. אתה בא לעשות משהו טוב? הקדוש ברוך הוא שם לך איזה מוקש, שם לך איזה מדרגה. בוא נראה עד כמה אתה באמת, אתה עושה את זה ככה, מצוות אנשים מלומדה, שאתה מוכן באש ובמים. גם אנחנו, עם ישראל, סבלנו הרבה צרות. גם כשהיינו במצרים, היינו צריכים לעמוד על המשמר, לא לשנות את השם, לא לשנות את הלבוש, לא לשנות את שמה, את השפה, את הלשון. היינו צריכים לעמוד על משמר. זה לא... כמה פעמים בן אדם בא לעשות איזה משהו, והוא בטוח, שמה, אני בא, אני רוצה להתחזק, פתאום אני רואה איזה סימן מהשמיים, פאק, איזה סתירה. סימן שהשם לא רוצה. השם צדיק יבחן, ועד רבה, השם צדיק בוחן, זה גם ראשי תיבות יעלך השם ביום צרה. השם ביום צרה זה ראשי תיבות, השם צדיק בוחן. יוד צדיק בית. וגם גימטריה, 102, נכון? יעלך השם ביום צרה, יוד צדיק בית. 102 גימטריה אמונה. אדם צריך להיות חזק באמונה שלו. אל תחשוב, אתה רואה איזה משהו, אתה רואה תלאות, סימן שזה לא נכון. זה הולך לי בקשיים. זה הולך בקשיים? הקדוש ברוך הוא בוחן אותך. זה האמת. אתה צריך ללכת בדרך הזאת. ובסופו של דבר, תראה, אומר לו משה, ויצילם השם, תכלס אבל, הנה, הקדוש ברוך הוא הציל אותנו. מה נשאר מאיתנו ומה נשאר מכל המצרים? הם הלכו, שקעו במצלות, ואנחנו יצאנו. כך גם, כך, זה מה שהיה גם עם יתרו בסופו של דבר. מבני בניו, תראו איזה כבוד יתרו זכה. מבני בניו ישבו בלשכת הגזית, קיבל חתן כמו משה רבנו, אלעזר, אלעזר בן אהרון, לקח לו מבנות פותיאל, לא לאישה. נכד, פנחס, זה נכד של יתרו. תראו איזה כבוד יתרו קיבל. על מה? נכון, סבל צרות. כולם נידו אותו, בגלל שהוא כפר בכל העבודה זרה. זה משהו זמני, עובר. אבל מה נשאר? זה נשאר לנצח, שיש לו חתן כמו אלעזר, שיש לו משה, שיש לו נכד כמו פנחס, שיש לו בנים שיושבים בלשכת הגזית. מה כנגד מה? תגיד לדע, מה אתה מעדיף? לסבול קצת ולהרוויח כל כך הרבה? ודאי, כל סוחר עושה את הרווח הרבה, נתאמץ קצת, נרוויח הרבה. זה הרווח האמיתי של כל מצווה ומצווה שאדם עושה. תתאמץ קצת, תרוויח הרבה. יש דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה. יש דברים שזה בעולם הבא, אבל אנחנו מחשבנים לקדוש ברוך הוא מה לעשות. ודבר האחרון שאומר לו יתרו, ועתה יעצך ויהי אלוהים עמך. לדעת, העצה הכי טובה זה שיהיה אלוקים איתך. בכל דבר ודבר, הקדוש ברוך הוא נמצא איתך. איפה שאתה הולך, יהיה אלוקים עמך. אומרים שאחד פגש את השני, התחיל לספר לו, וואי, הוא עשה לי, והרביץ לי, וזה. אז הוא אומר לו, לא, זה לא הוא עשה. הכל מלמעלה, זה הכל מהשם יתברך, קודם כל משגיח על כל אחד. אומר לו, טוב, נו, בוא נעזוב את זה, חוץ מזה, אבל עכשיו הוא עשה לי ככה וככה, צריך לטפל בו, צריך לעשות ככה. מה זה חוץ מזה? אני אומר לך שהכל מהקדוש ברוך הוא, הכל מלמעלה, אתה אומר, טוב, חוץ מזה, אבל עכשיו הוא עשה לי, הוא עשה לי. ויהי אלוקים עמך. אמנם אלימלך אומר, וידבר משה וידבר את כל הדברים האלה אל כל ישראל, מיד מתחיל, אנוכי השם אלוקיך. אז הוא אומר, כל הדברים האלה, תדע לך, כל הדברים האלה, זה אנוכי השם אלוקיך. כל הדברים, כל מה שאתה צריך לדבר לבן אדם, תדע לך, אנוכי השם אלוקיך, אנוכי השם אלוקיך. זה אדם צריך כל הזמן לחדש ולחמם את המנוע שלו, שכל דבר ודבר, הכל נעשה בהשגחה פרטית. מה שנראה לו שזורח כמו ירח באמצע החודש, ומה שיש לדעתו זה ליקוי מאורות, והוא לא מבין למה הקדוש ברוך הוא עושה לו ככה, ולדעתו זה הכי רע שיש. אדם צריך להודות לשם השם, ו... גם התפילה שהאדם מתפלל, זה השם, חשבתי על זה היום, גם התפילה שהאדם מתפלל, זה לא בשביל שהקדוש ברוך הוא יושיע אותו מהצרה שלו, זה בשביל שהקדוש ברוך הוא יושיע אותו מהצרה והוא יוכל להודות להשם. והראיה, הנה רואים, דוד המלך, המזמור המפורסם והידוע שכולם אומרים, משכיל הדוד, בהיותו במערה תפילה, דוד המלך בורח, שאול המלך רודף אחריו בשביל להרוג אותו, הוא נכנס למערה, והוא נכנס, נמצא שמה, בפחד מוות. זה לא לשון מליצה של סיפורים. אם שאול היה פוגש אותו,
הוא רדף אחריו כמה פעמים בשביל להרוג אותו. לא משנה הסיבות, אבל זה היה המציאות, זה האמת. ודוד המלך אומר, בנו של העולם, הבית ימין הוא רב ואין לי מכיר, עבד מנוס ממני, אין דורש לנפשי, זעקתי אליך השם. מה הסיום? למה אני רוצה שתציל אותי? הקשיבה אל רינתי כי דלותי מאוד, הצילתי מרודפיי כי אמצו ממנו. אבל למה? הוציאה ממסגר נפשי להודות את שמך. אני מבקש ממך שתעזור לי, קשה לי, אין לי מי שיעזור לי, אבל בשביל מה? להודות את שמך. מה, יודך עפר? יגיד עמיתך? אני רוצה להודות לך. מי יודע לך? עפר? אם אני אמות, מי יודע לך? עפר יודע לך? הוציאה ממסגר נפשי, זה ראשי תראות אמן דרך אגב, הוציאה ממסגר נפשי רק בשביל להודות את שמך. זה כמו שאמרנו לפני שבועיים, הרמב"ן הידוע, שהקדוש ברוך הוא רוצה שאדם יודע לו. זה התכלית הבריאה, שאדם יודע לקדוש ברוך הוא. זה אין לך שמח שיותר גדול מזה. סיפר הרב בידרמן, ודע אני מסיים, סיפר שהיה יהודי שכנראה בשביל הנישואין של הבנים שלו והבנות היה צריך לנסוע לחוץ לארץ בשביל לאסוף כסף. היה לו שם חבר מחוץ לארץ שהוא דרייבר ויודע כל מיני כתובות של אנשים נגידים שהם יכולים לתרום לו. אז הוא אמר לו, תבוא, אני אסתובב איתך, אני אגיד לך כל אחד איפה לעלות, איפה זה. הם הסתובבו, וכשהם הגיעו לאחד הכתובות אז הוא אמר לו, תראה, פה יש עשיר אבל הוא לא ייתן לך כלום, חבל לך בכלל על זה. הוא אמר לו, תראה, הגעתי מארץ ישראל, שווה ניסיון, אני אלך לדפוק אצלו, ייתן, ייתן, לא ייתן, כפרת עוונות. הלך דפק אצלו, אז העשיר אמר לו, עכשיו הוא לא יכול, אבל תשאיר לי את המספר טלפון שלך, תשאיר לי את המספר טלפון שלך, אני אחזור אליך. זה במילים עדינות, עזוב, תן לי מנוחה, תרד ממני, תחפש תורמים אחרים. הוא חזר לאוטו, לעשיר ההוא יש כבר את המספר טלפון, אבל הוא לא נתן כלום, גם דולר אחד הוא לא נתן. מספר שאחרי סיבוב מסוים שהם הסתובבו, אחרי כמה ימים, אז חבר שלו אמר לו, החבר הזה שהסתובב איתו, קיבל טלפון מהבית, שהוא צריך, ביקשו ממנו בבית לבוא לעזור, אז הוא אומר לזה שבא מארץ ישראל, תראה, אני צריך ללכת לבית, חכה לי אתה בבית מדרש, אני אלך כמה שעות בבית, יעזור מה שצריך, ואחרי זה נמשיך להסתובב. ההוא פנה לבית מדרש, הולך לומד, והוא פנה לבית. עזר בבית שעה, שעתיים, כמה שצריך, כשהוא חזר לרכב, אז הוא רואה שהוא שכח את הטלפון שלו ברכב. והיה כמה שיחות מהעשיר ההוא לטלפון, ההוא חזר אליו. זאת אומרת, היה אמיתי, חזר. הוא מיהר לבית מדרש, אמר לו, תשמע, זה משהו פה לא מסתדר לי. ובדרך כלל, אם הוא אומר לך דברים כאלה שאני אחזור אליך, הוא לא חוזר, אבל אם הוא חזר, שווה. מנסים לחזור אליו, הוא לא עונה. אין תשובה אצל העשיר, אין תשובה, אין תשובה. קדחו שם בטלפון, הוא לא עונה. הוא אומר, כפרת עוונות. לא עונה, לא עונה, הפסדנו. הפסדנו, ריבונו של עולם, תעשה הטוב בעיניך, הפסדתי. הוא מספר שביום האחרון שהוא היה שם, בארצות הברית, אז הוא אמר לו, תשמע, תראה, מה יש להפסיד? בוא תיקח אותי לבית הכנסת איפה שהעשיר ההוא מתפלל, תפילת שחרית. אחרי התפילה אני אגש אליו, יגיד לו, תראה, בטלפון לא השגתי אותך, ירצה לתת, לא ייתן, משהו. אז הוא מספר שהם הלכו אליו, הוא ניגש אליו אחרי התפילה, ואז העשיר הזה אומר לו, או, באת ביום המתאים. אומר לו, היום צריך להיות לי איזה משפט מאוד מסובך, לא יודע מה, אני רוצה עכשיו שאתה תשב, תקרא פה תהילים בבית מדרש להצלחתי. והוא פתח את הפנקס צ'קים, כתב לו $10,000. אבל אתה גומר את כל ספר תהילים בשבילי, למה אני? פעם אחת. לא שאלתי אותו. אני מוכן שלוש פעמים. אז הוא אומר, תראה, אמר לו, תראה, אני באותו יום, כשהעשיר חזר אליי, שכחתי את הטלפון ברכב, אחר כך ניסינו לחזור אליו, אמרנו, אוי, חבל, הפסדנו. באותו יום לא היה משפט לעשיר, הלב שלו לא היה חם. גם אם הייתי בא אליו, היה נותן $18, $180 לכל היותר. לא, לא משהו. הקדוש ברוך הוא סיבב שאתה תשכח את הטלפון באוטו והעשיר לא יתפוס אותך, כשאתה תחזור אליו הוא לא יענה, וזה בשביל לעכב עוד כמה ימים, שכשאתה תצטרך לבוא אליו זה יהיה בדיוק באותו יום של המשפט, ואז הוא ייתן לך סכום פי כמה ממה שחשבת. ואתה רואה שכל מה שחשבת שזה לרעתך ולא טוב לך, בסופו של דבר זה מסתבר שזה רק היה לטובתך.
וכמה אתה אומר לו אשתו, אתה יודע מה, ריבונו של עולם כפרת עוונות. איזה כפרת עוונות? אם היה יודע באותו יום, היה אומר, ריבונו של עולם, תביא רק עוד קילוגרס, שקים של איסורים כאלו, כי באמת זה רק לטובתו. האדם צריך לדעת שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה עם האדם, ואנוכי השם אלוקיך, זה יעצך ויהי אלוקים עמך. העצה הכי טובה, שאדם יתפוס חזק, אלוקים איתי, הקדוש ברוך הוא איתי, גם כי ילך, איפה שאני הולך נמצא, הכל בהשגחה פרטית. כשבן אדם מכניס את זה עמוק עמוק, אז הוא לא מתבלבל. גם כשקורא לו משהו, הוא יודע, טוב. זה רצון השם, זה רצון השם, זה... יש מישהו מלמעלה מכוון את הכל, יודע טוב טוב ממני, מה טוב לי, מה לא טוב לי. וזה ה... ויהי אלוקים עמך, הקדוש ברוך הוא יעזור, ונחזק באמונה הזאת, הקדוש ברוך הוא יראה לנו ישועות ונפלאות. יישר כוח למרדכי, בן מרסל, הוא ולנבט.